טוב, אז אני רוצה להראות לכם את המסור החשמלי הזה, אוקיי? זאת החברה. ואת המסור הזה אני קניתי למעשה, וזו אחת הקניות הכי מוצלחות שהיו לי, שהוא עלה לי באזור ה-450 שקלים, וכמות העבודה שבינתיים עשיתי איתו היא שווה כבר, ויש לי אותו בסך הכל חודשיים. לנסר עצים זה לוקח את הזמן, ובוודאי שהרבה פעמים כשיש ניסורים ארוכים, אז בכלל מוותרים על הפרויקט, אם חושבים עליו מראש. ומסור כזה, שלא עלה הרבה, ועושה את העבודה מצוין, פשוט נותן לכם את האפשרות לעשות כל מיני פרויקטים, אם זה מעניין אתכם, בנגרות, שאחרת אתם לא הייתם עושים. מאוד פשוט להשתמש בו ולהרכיב אותו, יש כאן מין כזה מפתח אלן, מרכיבים את המסורית שמגיעה איתו, יש מין כזה מגן אצבעות, מגן שברגע שאתם מנסרים עץ, הוא זז אחורה, כשהוא נעצר כאן, okay? ואז אפשר להמשיך לחתוך. הוא חותך עצים די עבים, אני אראה לכם, את זה חתכתי בעזרת המסור הזה. נוח לעבודה, הוא לא שוקל הרבה. אני בזמנו שהתלבטתי מה לקנות ומה לקחת, אז היו גם דגמים אחרים, יותר מסיביים, יותר רציניים, יותר גדולים. לא, דווקא זה הרבה יותר כיף בגלל שהוא קטן כזה ונוח להרים אותו ונוח להשתמש בו. מאוד מוצלח, בחירה מאוד מוצלחת, גם לא יקר כמו שאמרתי. יש פה אפשרות לעשות כל מיני זוויות, לא נכנסתי לזה עדיין, אני לא היה לי צורך בזה, לעשות כל מיני זוויות של חיתוך. ויש גם תוספת של איזשהו פלטה שמגיעה, פלטת ברזל שמתחברת איפשהו כאן ומאפשרת לחתוך בצורה מדויקת. נגיד אם יש לכם לחתוך משהו ארוך כזה ואתם צריכים כל הזמן שזה יהיה באותו מרחק, אז אפשר לחבר איזושהי פלטה כזאת כמו סרגל כזה שנתפס בצד ואפשר ללכת איתו. אבל האמת, ברגע שאתם נכנסים לתוך החיתוך אז הוא לא זז יותר מדי, כי אתם יודעים, זה דיסק, זה וישר, אז הוא ממשיך עם החיתוך שלו. אתם יודעים, תזיזו קצת ימינה, קצת שמאלה, הוא כן ייתן לכם את התזוזה הזאת, אבל אם אתם נזהרים, אז אתם יכולים פחות או יותר לחתוך ישר. זהו, מה עוד יש לי לספר עליו? יש לו כבל חשמל, התלבטות די ארוך, מספיק כמעט לכל שימוש שאני עד עכשיו הייתי צריך, הכבל. והוא... אתם פה. והתלבטתי בזמנו, זה עלה 450 שקלים, משהו כזה, והתלבטתי בזמנו אם לקחת מסור יקר יותר, באזור ה-800 שקלים, 850 שקלים, שהוא אלחוטי. עכשיו, היתרון במסור אלחוטי זה שבעצם לא צריך קבלים, אפשר אפילו לקחת אותו למטה, לחצר, לרדת איתו למטה ולהשתמש בו, זה לא חייב להיות בבית. אבל כמות העבודה שאני עושה לא מצדיקה את זה, וגם מסור שהוא על בטריה יהיה חלש יותר ממסור שמקבל את המתח שלו מהחשמל. לכן בסוף החלטתי ללכת על זה ואני מאוד מאוד שמח על כך. גם יש איזה פרויקט שאני רוצה לעשות פחות את רוב העבודה בחוץ, אני יכול לעשות את הניסורים פה בבית, אוקיי? לקחת עמידות ולנסר פה בבית, ואז לרדת עם הקרשים המנוסרים כבר למטה, אם זה נגיד לסדר איזה משהו במחסן או משהו כזה, אז אפשר לעשות את החיתוכים כמו שאמרתי. זהו, מאוד ממליץ לכם על הדבר הזה. מסור חשמלי, לדעתי, אם אתם טיפ-טיפה מתעניינים וטיפ-טיפה מתעסקים עם עץ ואוהבים לעשות מדי פעם פרויקטים, אז זה שווה לכם את ההשקעה. זהו. תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.